היי, מה המצב? יאללה, בוא נעשה קצת טרנקים. לא השקעתי הרבה במשחק הזה בגלל שהשקעתי בטום ריידר מ-2015 והוציא לי את הנשמה פשוט. עשיתי, כאילו שיחקתי בו וסיימתי את המשחק, הכל טוב ויפה, אבל לא הכל זה הקליט לי עם קול. רגע, עשיתי פאוס לבדוק אם פה אם זה מקליט עם קול. קיצר, זה לא הקליט לי הכל עם קול שם. הכל עם קול, יפה. אז חלק מהזה הלך, והקובץ שחיברתי את הכל, בכללי זה יצא איזה 20 שעות, ואז חתכתי את זה חלק מזה. לאיזה 14 וחצי שעות, 15 שעות, משהו כזה. וזה שרף לי מלא זמן, וזה יצא קובץ של 190 ג'יגה. אז ניסיתי להעלות אותו כמה ימים, והוא הגיע לכמה אחוזים בודדים, אז הרסתי את האיכות עוד יותר, ואז הרסתי את האיכות עוד יותר, הורדתי לה עוד פעם. ורק פול HD, אז קיצר, כן. אין לי פה אינטרנט סיבים איפה שאני גר, אני לא יכול לעלות במהירות כזאת, יש לי רק 12 אפלוד. אין שם גלוב. הופ, בוא מישה. תן לי מישהו. זה לברוח, כן. זה היה מהלך יפה שלהם. אם לא הייתי עכשיו נלחם איתו הלוך חזור, ורוב הזמן הוא היה מנצח אותי כאילו, בגלל המישה. אתה עומדת על הנקודה. אתה מבזבז אותי הרבה זמן. מה שנקרא? בסדר חמוד, אחר כך. כי אתה ג'ימי של השנקה, זה כלב חמוד מושלם, אתה הוא ג'ימי של השנקה. כי אתה כלב קוף קטן, כזה יפה וגם מושלם. הופ! טוב, אין מה לעשות. יכול לשים את מישה על הנקודה ואז לדחוף. בוא נעניש אותה קצת. זה בדיוק הבעיה, אני לא יכול גם לדחוף וגם לעמוד על הנקודה. היי, תן לי יגיע. ביי מישה. אוי שיט. לא צפיתי את זה. אור. איך רושמים אותה? טוב, עשו לי אותו אמבוש כמו שעשו להם. זה הבילד שלי אם זה מעניין אתכם. איך לקחת את הנקודה או שאני אוריד אותו קצת? נפסיד אקספי אם אני אלך ישר לנקודה. תקפוץ עליי מהשיח. אחלה. חבל שעשו לנו את הקמפ הזה, אבל לא משנה, אנחנו משיגים יותר אחוזים בינתיים. למרות שהם דחפו אותי פה משמעותי. קמפ חזק. רקסר עושה את הקמפ שלהם שם. לא. אני מקווה ש...
אופירה הזאת לא פה עדיין. או מה, אני לא מבין, רקסר לא יכול לנצח אותי לבד שהם צריכים להיות פה שתיים כל הזמן? זה לא אול גיים, אבל עדיין, הבנת. אחלה. טוב, שיקחו את הנקודה. לא, אני אבוא למעלה. לא היה טוב ג'ימי קטן. מתלבט אם לבוא אליהם גם. אני יודעת שאני אבוא בעצם. אני אנקה את הוויב הזה. עמדתי, פעמיים. עשבתי שלוש. ביי מישה. אין לי וייב קליר טוב לזה. אוי, איזה איזה טעות, פשוט התאבדתי לתוך הפור. יש וייב חזק אצלנו בקיפ. לא נורא, עשיתי כמה טעויות. רגע, נלך אחורה ואז נביא לזה מכה ככה שיפגע בכולם ואז אני לוחץ W וזה מנקה את זה די מהר. הפולטה לא אכפת לי, זה כולה XP אחד. רוצה לעזור לקבוצה. נסיים את הקווץ. זה שלנו. לא משנה. תגיד איך הוא סיים את הקווסט, חשבתי הוא נגדי. אמרתי, לא זכור לי שאין זו ירה בי. אני אשתה רגע. ביי. לא מאמין. קרוב. היית עושה תגלגל אותנו? תנסה. ביי. אני מתה, אני רוצה את הבקליין. ביי. אוי. הוא היה יכול לעשות בי מושלם, אבל הוא התברבר שם.
נעלם. לא, נעלם, מי שנעלמה. לעזור לו, אין זה. נו. קח את זה רגע ואני אמשיך. האקספי לא ייעלם. כי אתה זימי של השם. לא, לא, תישן, תישן. Oh no. בואי יוצא, תוצא. ביי. מה היא חשבה שהיא תעשה תרדוף אחרי עד לטאורים ואני פשוט אבטר? יש לנו גם ספורט על הראש שלי, אופס. לא! היה מי שתקפוץ עלינו עוד רגע. עוד פעם נעלם. למה אחורה? אוף, הרקסר הזה משחק תופסת. בסה. אני הרגע רוצה ללכת לקחת את הנקודה, גם אין לי הרבה מנה, לא משנה, הוא לוקח את הנקודה. כמעט. עושה מנה. טוב, נקה את זה. אני אעשה בי. אין לי מנה. לא משנה, נלחם. לא היה סיבה להיכנס לשם. ביי. רגע, אני רוצה את האובג'קטיב. אני עכשיו אשיג מנה מלאה ואני הולך להגן שנייה בטופ, בליין שזה הולך לדחוף כמו שצריך. תמיד מצחיק אותי איך שכולם כמעט מתים בקבוצה ואז הם מסתכלים מי נשאר בחיים ומאשימים אותו. מקווה שהם ילכו למטה. אין לי וייב קליר מי יודע מה. איפה הבוס הולך? אוף, אף אחד לא הולך? טוב, מה נעשה? לא הכי חכם, אבל... עכשיו הוא התלונן למה אין אף אחד למטה. לא! יאללה, בוא נוריד את זה מהר לפני שהם יורידו את שלנו.
יאללה, 7 שניות, 7 שניות, קדימה. לתוך כל המיניאנס. אני חייב להגן. לא, אני בא עם הקבוצה. זה מתח. הבוס. עוד שנייה גם לנו. ניצחנו בקושי. קייאטה ג'ימי ואללה. הלאה רק. וואו, 19 קיל. כן, או MVP יקבל, יש לו מלא קילים. אני בטח שני אחריו יהיה. נו. לא. אפילו לא מופיע פה. What a shame.